רבותיי רבותיי, קהל נכבד, ערב טוב לכולם. אנחנו רוצים להתחיל את הערב של רומי. שימו לב, לבמה, בבקשה. אנחנו באמת רוצים להזמין את כל המשפחה, ואתם עכשיו שמים לב
אל הכניסה אל האולם, אנחנו ממשיכים. רומי, ביתי היקרה, היום אתה מלכה. את ילדה מקסימה, מלאת אהבה, שנותנת לי אושר והמון גאווה. מהערב הזה המרגש והמיוחד, את יוצאת כבוגרת לדרך חדשה. אני מאחלת לך המון הצלחה, בריאות וחיים מלאים באהבה. שדרכך תהיה תמיד בטוחה ומוארת, ושתמיד אראה אותך שמחה וזוהרת. שתגשימי את כל חלומותייך ושתצליחי בכל מעשה ידייך. אעמוד לצידך בכל שלב בחיים ומאחלת לך רק רגעים שמחים. אוהבת אותך תמיד, אמא. רומי, ביתי היקרה, ברצוני לברך אותך שיהיה לך רק טוב ושמח בלב, ותזכרי שתמיד אותך אני מאוד אוהב. המשיכי לעזור ולתת עם המון אהבה. את חברותית, חייכנית, ילדה מדהימה, ומהווה עבורי מקור לא קטן של גאווה. שתדעי להבחין בין עיקר לטפל, ושכל אשר תבקשי אכן יתגשם. זכרי, תמיד אתמוך בך עם המון אהבה. מי ייתן בעמייך יהיו מלאי אור, עושר ושמחה. באהבה, אבא. רוני שחקתי הקטנה. היום את קלת בת המצווה? בתקופה בחייך קורה לסיומה. אני רוצה לאחל לך מכל הלב על החיוך תמיד לשמור ולפזר על סובבייך אור. תמשיכי להיות חברותית ומקסימה, מלאת חיים ושמחה. מבטיח להיות לך אוהב ותומך, שידרום לך רק לחייך. תשמרי על מי ומה שאת, כי ככה אני אוהב אותך. מאחיך האוהב, נמרוד. הנה הכפיים שלכם לכל המשפחה שנמצאת איתנו, דורית ואבי ההורים, רק נראות. הלכנו עכשיו את המיקרופון מעבירים לרומי. שימו לב, רומי, בבקשה.